היום מותר לפרסום שמו של החשוד בדריסת הנער בתאונת הפגע וברח בערד. מעצרו הוארך בחמישה ימים. ופרקליטו מסר כי ככל הנראה הנהג לא יכול היה למנוע את התאונה. אריאל עידן, כתבנו בדרום, אתה עם הפרטים בסיפור הזה. כן, ליטל, אנחנו מדברים על סיפור קשה מאוד שהתרחש אמש בשעות אחר הצהריים מאוחרות. הלל ימרן, תושב ערד, בן התשע בלבד, יוצא עם הקורקינט שלו לכיוון המרכז מסחרי, אזור תעשייה. אז הוא חוצה את הכביש, צריך לומר, לפי עדות המשטרה, שלא במעבר חצייה, ונהג הרכב, תושב כסייפה שבנגב, מגיע אמיר זברקה, ובמהירות מופרזת נתקע בו וגורם למותו. הוא עוצר לאחר 100 מטרים ולאחר מכן נמלט מהמקום. המשטרה מצליחה להגיע אליו באזור כסייפה, תופסת אותו ואת הרכב. כאמור, הוא נעצר, והיום בית המשפט בבאר שבע דן בעניינו והאריך את מעצרו בחמישה ימים. המשטרה טוענת שהוא גם נסע כרגיל וגם הילד התפרץ לכביש הזה, וכל החטא וכל האשמה שרוצים לייחס לו בשלב הזה זה הפקרות פצוע ונסיעה, למרות שהיה פצוע שהפקיר אותו בסופו של דבר למוות. אנחנו כמובן נצטרף לאיחולים של המשפחה ונשתתף בצערה, ונקווה שמי שצריך לשלם ישלם את המחיר. אבל במקרה הזה צריך לומר שגם הוא נסע כרגיל כחוק, וגם הילד התפרץ. נראה איך יתגלגל העניין הזה, ואנו כמובן נמשיך לעדכן ככל שיתפתחו בדיון הזה. אריאל עידן, תודה רבה. תודה.